אוקיי, זה אחד הדברים הכי חריפים שקיימים עלי אדמות. לא, אתה לוחץ את הכפתור האדום הזה. והבחור שלנו פה, רועי, יאכל מן יותר הקפה. מקודם, מה זה? אל תלמד. יאכל מן הקפה, חכה. הכי חריף בעולם. חכה. מה זה יותר מקודם? למה, אחי? אל תתנקנק כבר, זה בדיוק כמו שזה היה קודם. לא, תוריד טיפה מיץ, מה זה? למה? הנה, בדיוק ככה, אחי. טוב, נו, אתה מצלם? והיום שאני רוצה להגיד שהוא דפק אותי כי זה יותר מה שעשינו בחזרות. כתר לי תמורת 100 פסו. זה עד הארוחה. אם אני תקע על המצלמות, רגע, אם אני רוצה את הקינוח, אני יכול קינוח עוד שתייה, הארוחה עליך. לא, הארוחה הקיימת, מה שהזמנת עד עכשיו. רגע, אל תתקנקו לי. מה זה הקינוח? רק שנייה, אתם תשלימו לו מעבר ל-100 פסו, סגרנו את זה? סבבה. מעבר ל-100 פסו. סגרנו. רגע, תסתכל, תרחיב למתמטיקה הזה. בנים? 3, 2, 1. אומייגאד. אומייגאד. לוקחים דקה וחצי? מי לוקח דקה וחצי? תגיד משהו, סיגה. סיגה, לא משהו קטן. תעיף את זה, נועם, תעיף. אני מזכיר לי את זה, תעיף את זה. עבר, נכון? לא, עדיין לא, יש לי פה זמן על המצלמה. קרוב בטח 40 שניות. זהו? זה כמו פסח. תעבוד. דם. תעזור את זה. אפשר עכשיו? הנה, הוא יודע. לא, זה הורג לי את האף. אסור לו, לא מרצה לו. יאללה, נגמר, די. לא לשתות, זה כבר לא מצחיק. עברת כמה כסף. מה, זה אמרנו שמותר לו רבע כוס, לא? שתי כל הזה, זה קטן, כאילו, שהולך על הטעם, טוב. רוצה קולה? די, אפשר לסגור. ויבה למקסיקו! תגיד מילים אחרונות, זה היה נורא. מה היה הכי גרוע? נראה לי ההמתנה. זה עולה לאף. אוהב אבל, לא סוף. יאללה.